שלום אנשים. היי, אני חושן לוי. מה נשמע? אני הבנתי שלא עשינו היכרות ביוטיוב, אז זה סרטון היכרות. כל מי שלא מכיר אותי. אני לא עשיתי שום סרטון שמסביר מי אני ולמה קמתי בוקר אחד והחלטתי להעלות סרטונים ליוטיוב. אז זה הסרטון. אם זה לא מעניין אתכם, למה אתם פה? יפה, אנחנו נתחיל, אוקיי. רובכם, אני מקווה, מכירים אותי בנים ולפנים. מי שלא... היי! יש שני דברים לפי התורה, לפי ההלכה, אני לא יודעת מי כתב את זה, אבל דימדו אותי את זה. לא בדקתי. גזל זמן וגזל שינה, אלה שני דברים שאי אפשר להחזיר. ואני חושבת, באופן אישי, שברשתות החברתיות יש... אני משתדלת לתת ערך בתוכן שלי, וקצת שכחתי את זה בחודשיים האחרונים של העלאת תוכן, ואנחנו לא נחזור על זה בעזרת השם. אני אשתדל לא לחזור על זה. אם אני חוזרת להכין תוכן שלא משקף את האופי של הערוץ, פשוט תכתבו לי בתגובות, חושן, תעשי תוכן מועיל. ואז אנחנו נחזור לעשות תוכן מועיל. אני פתחתי את הערוץ יוטיוב כדי שאנחנו נוכל להתפתח אישית ביחד. בסטטוס שלי יש רק בנות שמכירות אותי אישית. כאילו, ילדה שאני ראיתי פנים אל פנים, נתתי לה חיבוק, אני יודעת מי זה, אני מכירה את השם שלה, אני יודעת כאילו מה אני אוהבת, מסנט, כאילו דברים כאלה. ויש פשוט מידע שלדעתי הוא סופר חשוב כדי, כאילו, אני לא רוצה להשאיר אותו רק במסגרת של הסטטוס, כי מלא אנשים אחרים יכולים לדעת את המידע הזה ולשפר לעצמם את הקיום. אז זאת אני, וזה למה ערוץ יוטיוב. אני לא אהיה יוצרת תוכן רגילה שרוצה לבזבז את הזמן שלכם בצפייה בתכנים שלא יועילו לכם. ואם אני כן עושה את זה, אתם פותחים את התגובות ואתם כותבים חושן, אז בטוחה שזה היה מועיל לי לקרוא את זה. הקיץ הזה אנחנו מתמקדים. בלי אם התוכן הזה לא מועיל לכם, הוא לא עולה. אם הוא עולה, הוא כנראה מועיל לכם. גם יש הרבה תוכן שאני אעלה שאולי לא ייראה מועיל במבט ראשון, או לא יהיה רלוונטי אליכם ספציפית. כי יש הרבה פעמים שאני מעלה תוכן שקשור רק לבנות, או רק לבנים, למרות שלא יצא לי עדיין לעלות תוכן שקשור רק לבנים. מה שכן, יש תוכן שנשמע שהוא לא רלוונטי אליכם, למשל, בקיץ שעבר אני העליתי סדרה לסטטוס על בנות, כאילו לא על בנות, על מחזור. עכשיו, במבט ראשון נראה שזה לא רלוונטי לבנים, והם פשוט יכולים לדלג צ'וק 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 ואין סטטוס. אבל יש לכם אחיות, יש לכם אמהות, יש לחלקכם בנות זוג. יש דברים שגם אתם צריכים לדעת. אני לא בהכרח זאת שצריכה לספר לכם אותם, וזו בחירה שלכם איזה תוכן שלי לצרוך או לא. אבל מי את לעזאזל חושן לוי שתדברי איתנו על מי שתתני לנו טיפים? Let me get to that. אין לי שנייה. אייס שוק קפה, זה הדיבור. רצה הקדוש ברוך הוא, והוא גלגל אותי לעשות המון דברים בחיי. הנה רשימות של מה שעשיתי. חוץ מזה שאני יוצרת תוכן כבר 6 שנים, שזה מגניב, כאילו אני יוצרת תוכן בסטטוס. הסטטוס יש לו נורא וייב של משפיענות אקסקלוסיבית, כי רק אנשים שמכירים אותי יכולים להיות שם. רק נשים, רק בנות שמכירות אותי נמצאות שם. אני פשוט מקווה ליצור כאן קהילה של אנשים שרוצים לשפר את עצמם, כולל אני אגב. הערוץ הזה הוא תכלס בשבילי. אני נכנסת אליו ואומרת לעצמי, איפה הטיפים שלי לניהול זמן? אני מרגישה ממש עצלנית היום. ואז אני נזכרת איזה בן אנוש מגניב אני, ואז אני עושה דברים. אבל אם גם אתם נהנים מהתוכן, אז זה כיף לי. ומוזמנים לשים סאב, ומוזמנים לעשות לייק לסרטון. כי למה לא? סתם, רק אם אתם אוהבים אותו. אנחנו נעשה סרטונים על דברים מועילים, כמו על ידי דוגמאות. ניהול זמן, יחסים בין אישיים בעבודה, לימודים, חברים, משפחה.
ועוד כל מיני דברים. אז אם אתם נהנים מהקיום ובא לכם ליהנות מהקיום ביחד איתי, מוזמנים לשים לייק לסרטון ולעשות סאב. ואני אראה אתכם בסרטון הבא, נראה לי. ביי.